מבקשים תלמידים שיהיו בקרים לתוכנית החדשה בתנ"ך, כי לפני זמנה עשו תוכנית באינטרנט שכל יום ילמדו פרק אחד, שזה באמת רעיון טוב מאוד, אבל זה מלא ניבול פה, מלא כפירה, נורא ויום. אז יש שהחליטו לעשות תוכנית נקייה, טובה, מלאה יראת שמיים, יכתבו אנשים יראי שמיים, אבל צריך אברכים שיהיו בקרים מדי פעם, לראות אם זה בסדר. כמובן תלוי מי כותב. אם יכתוב תלמיד חכם לא צריך לבדוק, אם כותב מישהו אחר צריך לבדוק שאין פה בעיה. אחר כך הרב אריק יסביר, זה לא אמור לקחת הרבה זמן. כי בכלל, אמר רבינו הרב ציודה, לימוד תנ"ך לא הרבה זמן. לפני שהולכים לישון, 10 דקות. קושיה על הרב ציודה. כתוב שליש מקרא, שליש משנה, שליש גמרא. כלומר, אם אדם לומד 9 שעות, צריך 3 שעות. טוב, זה לא קושיה על הרב ציודה. זה קושיה על כל הישיבות. אמנם אפשר לתרץ, כי כשהרמב״ם מביא, הוא אומר, שליש, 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 כשהוא גמר את התנ"ך, אז יש לו רק 2 דברים, מקרא, משנה וגמרא. כשגמר את המשנה, רק גמרא, וקצת זמנים למשנה ולתנ"ך. טוב, אבל אנחנו לא גמרנו את כל התנ"ך. וגם לא גמרנו את כל המשנה. אז למה אנחנו לא לומדים שליש, שליש, שליש? תשובה, תוסיף לרשימה של הדברים האחרים שאנחנו לא עושים. וכי אנחנו לומדים ספרה וספרי ומכילתא, שאלה מדרשי התנאים. הרבה דברים אנחנו לא לומדים. עיין במאמר הראייה, תוכנית הלימודים של ישיבת מרכז הרב, אנחנו לא לומדים לפי התוכנית הזאת. למה? כי אנחנו לא יכולים. אז אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים. ומהמעט שאנחנו יכולים, ברוך השם, אנחנו מביאים הרבה ברכה לעם ישראל. הרי זה נכון שבתוכנית מרכז הרב, הרב קוק כתב הרבה דברים ללמוד. אבל היו גם תנאי קבלה לישיבת מרכז הרב. מתקבלים בגיל 16 ונבחנים על 3 סדרים בעיון. בסדר? אז מי שבגיל 16 הוא יודע 3 סדרים בעיון, אין בעיה. הוא יכול לעמוד בתוכנית של ישיבת מרכז הרב. מה, אז היו כאלה? בוודאי היו כאלה. שבגיל 16 ידעו 3 סדרים בעיון. יש תשובה הלכתית על סידרו שידוך בחור בן 13. אמרו, הוא יודע את כל הש"ס. בסוף התברר שהוא בן 14. ההורים של הבחורה סירבו, שזה גניבת דעת. לדעת, כל הש"ס בגיל 16 זה טוב, בגיל 14 זה כלום. היה דין תורה, והם זכו. מה זה גיל 14? אבל היום זה לא כך. אדם הוא מתחיל ללמוד בגיל 18, לכן אנחנו לא יכולים ללמוד הכל. לכן החליטו גדולי עולם, איך נלמד? בישיבת וולוז'ין למדו מברכות עד נידה. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם.
אנחנו לא יכולים. אז אנחנו לומדים מכל מסכת 10 דפים. למה לא ללמוד מסכת אחת טוב מהתחלה עד הסוף? כי אנחנו גם חייבים להכיר קצת במסכתות אחרות. כל מסכת זה נושאים אחרים, סברות מסוג אחר, בירורים מסוג אחר. לכן אנחנו עושים כמיטב יכולתנו. ובמסגרת מיטב יכולתנו, אנחנו לא יכולים ללמוד כל כך הרבה תנ"ך. אם נלמד כל יום 10 דקות, נסיים כל יום פרק או שתיים, עם מצודת דוד, מצודת ציון, אז בתוך שנה נסיים, או יותר. זה הכל, זה לא... זה היכולת שלנו, אנחנו חלשים. יש גם גאונים שבגיל 13 יודעים כל הש"ס, בסדר, אבל אנחנו לא כאלה. אנחנו עושים כמיטב יכולתנו. ולכן, אנחנו לא יכולים ללמוד הרבה תנ"ך. אבל ודאי צריך ללמוד תנ"ך. צריך לסיים את התנ"ך. צריך ללמוד תנ"ך עם מצודת דוד, מצודת ציון. למה? למה? זה אותו דבר. זה אותו מחבר. מצודת דוד זה עניינים, מצודת ציון זה מילים. הוא באמת כתב פירוש אחד, הרב דוד אלטשולר. והבן שלו, רב הלל אלטשולר, כדי להקל עוד יותר, עשה את זה לחוד, זה לחוד. למה דווקא הפירוש הזה? כי הפירוש הזה מקובץ מכל הראשונים. קצת רד"ק, קצת רלב"ג, קצת זה, קצת זה. קצת רש"י כמובן, אבל רש"י משום מה הוא לא מפרש כל הפסוקים, לא מפרש. לכן, ודאי אם אפשר ללמוד גם רש"י, גם מצודות, ודאי טוב. אבל מי שאין לו זמן, אז מצודות ולא דוד ולא רש"י. אבל מי ששמרו, מצודות זה פירוש עממי. אז מה אם אני עממי? איפה כתוב אסור להיות עממי? אז רבה, אם יהיה עממי, הוא יהיה בסוף יהיה חבר כנסת. זה העם. בסדר. זה בסדר גמור. וצריך לקבוע עיתים. נסיים את התנ"ך כל שנה, כל שנתיים. אמנם רבינו תם חידש חידוש. הוא אמר שאנחנו לא צריכים ללמוד מקרא, כי התלמוד הבבלי, למה נקרא בבלי? כי הוא בלול מכל. גם מקרא, גם משנה, גם גמרא. אז מספיק, תלמוד בבלי. אז כבר הקשו עליו הרבה קושיות. לא כל הפסוקים מופיעים בתלמוד הבבלי. וגם כשמופיעים, מופיעים הרבה פעמים בלי ההקשר. למשל, מישהו מכיר? צדקיה בן כנענה שעשה לו קרני ברזל? כן, ודאי, בבא קמא דף ב' עמוד ב' כדי ללמוד שקרן תלושה חייבת. כן, אבל צדקיה בן כנענה, הוא עשה עוד כמה דברים בחיים, חוץ מלברך שקרן תלושה אתה חייב. היה באמת בן אדם כזה, צדקיה בן כנענה. צריך לדעת. אז יש אומרים, לא. רבינו תם מתכוון למי שכבר למד כל התנ״ך 1,000 פעמים. אחר כך הוא קורא את זה מנגננה, הוא נזכר את הכל. אבל אנחנו לא למדנו. לכן, מלבד שלא כל הראשונים הסכימו עם רבינו תם, גם זה לא שייך לנו. אגב, יש שיקשו עוד קושיה. יש כזה מקום, תלמודי תורה לומדים. בין 5 למקרא, עד גיל 10. בין 10 למקרא, בין משנה, 15. בין 15 לגמרא, וזה. למה ככה לא לומדים בתלמודי תורה? חוץ מאלה שלומדים ככה, אבל כולם לא לומדים ככה. כי זה לא נפסק ברמב"ם ולב השולחן ערוך. אלא נפסק שם, שליש, שליש, שליש. אז למה, אבל בכל זאת כתוב בפרקי אבות, שני תירוצים. או שזה מחלוקת. וככה יכריעו. או שפרקי אבות זה לא פסיקה שככה חייבים,
אלא הכוונה, מגיל 5 הוא מתאים, וזה טוב, וזה נפלא, וזה מקדש ללמוד מקרא. ומגיל 10 ללמוד משנה. למה? אין סידור לתריה, הוא מסביר. בגיל 15 זה גיל מעולה ללמוד גמרא, אבל אפשר להתחיל לפני כן. וגם אפשר להמשיך מקרא. הרי כתוב בין 30 לבינה, 30 לכוח. אז יש חובה להיות עם כוח בגיל 30? ובגיל 40 לבינה. אז יש חובה שיהיה בינה בגלל זה? ובכי זה תלוי באדם. הוא בין 100 לשוח. אז מישהו בין 100 הוא חייב לשוח. אלא זה תיאור תכונות הנפש. אבל פי שמה שכתוב בין 18 לחופה, זה כן מובא בשולחן ערוך. בסדר. לא, מה שיש בפרקי אבות, זה לא חלק זה מידת חסידות, חלק זה הלכה, חלק זה מידת חסידות, חלק זה ענייני אמונה, תלוי מה, צריך לבדוק. על כל פנים מה שיש תלמודי תורה עשו, 5, 10, 15 וכולו, זה חידוש. ככה לא למדו לאורך הדורות. אל תעשה חידושים. למדו ככה 2000 שנה וזה הלך. אל תמציא דברים חדשים שאתה לא יודע מה יצא מזה. אגב, השיטה הזאת כבר קיימת 30 שנה. אנחנו לא רואים שיצאו מזה דווקא, אני יודע, גאונים יותר גדולים מתלמודי התורה הרגילים. סיכום, צריך ללמוד תנ"ך, אבל זמן מצומצם. לא מדבר אחד מחליט אחרי שהוא תלמיד חכם, שהוא יעסוק בתנ"ך. טוב, זה המקצוע שלו, כן? אז תלמד פרק אחד. תלמד רבע שעה, בסדר. לא כתוב בתורה 10 דקות. הוא רצה לומר, לא לשקוע בזה הרבה. אגב, זה מעניין מה שהוא אמר. כי הרי דעת האריז"ל שבלילה אסור ללמוד מקרא. אסור. אין ללמוד מקרא בלילה. כי מקרא זה מידת הדין הקשה. והחלק הראשון של הלילה זה גם מידת הדין הקשה. אז זה מידת הדין ועוד מידת הדין. והחלק השני של הלילה, החצות, זה מידת הדין הרכה. אז אפשר. אבל לא... וזה מובא במשנה ברורה בשער הציון רשמן. וזה דבר שהמון אנשים מקפידים. וכל יום שואלים אותי קרוב לחצי תריסר מיליון אנשים, אם הוא יכול לומר תהילים בלילה, בלילה. מה שאריז"ל אומר, זה לא מחייב, זה לא נפסק להלכה. זה אפילו לא בשולחן ערוך, זה אפילו לא במשנה ברורה, זה בשער הציון. וכי כל מה שאתה, אחד שעושה הכל על פי אריז"ל, גם זה. אבל אנחנו לא עושים הכל על פי אריז"ל. אריז"ל זה הדרכות יחידי יחידים. ב', יש אדם, בלילה אין לו כוח ללמוד גמרא, אבל יש לו כוח ללמוד תנ"ך. אז בסוף מה הוא עושה? הוא לא לומד כלום. אז זה הרב קוק מזכיר באחד מהתשובות, לא זוכר איפה, אולי בורח המשפט. באמת אנשים טיפשים. כדי לא ללמוד מקרא בלילה, הוא לא לומד בכלל. אבל ללמוד תורה זה מצווה מן התורה חמורה. ודאי מי שכואב לו הראש עדיף שילמד מקרא. והנה, הרב זיוד אמר ללמוד מקרא בלילה ולא... הנה דפף. אף על פי שיש לתרץ אחרת. כי מה אמר אריז"ל, בלילה תורה שבעל פה. מי שלומד מקרא עם פירושים, הרוב זה הפירושים. אז זה כבר תורה שבעל פה. אפשר לתרץ. עוד שאלות? למה לא עושים מה? למה בישיבה לא עושים תנאי קבלה? מה, אתה לא עברת תנאי קבלה? אנחנו מאחלים לך הצלחה בדרכך החדשה. ככה מפטרים מישהו. איך הצלחת להיכנס בתנאי קבלה? לא יודע, מה, שילמת?
באת מטעם איזה מפלגה, אני יודע, תראה. ודאי שבישיבה יש תנאי קבלה. אבל תנאי הקבלה הם לא שתלמיד ידע חצי ש"ס בעיון. אלא תנאי הקבלה שיש לו תשוקה ללמוד תורה. זה תנאי הקבלה. יש לו תשוקה ללמוד תורה, אל תדאג. בסוף הוא ידע הרבה הרבה הרבה. זה תנאי הקבלה. בימינו. הרצון, התשוקה, שיש תשוקה ללמוד תורה, וזה. וגם ניכר בחשבון שבבטן אמו הוא למד את כל התורה. רק הוא שכח. אבל נשאר לו הטעם. הטעם. אז יש לו חשב. כן. כן, נכון, נכון. נכון מאוד. נכון. אתה צודק. אז למה אנחנו לא לומדים? תוסיף ברשימה של הדברים האחרים שאנחנו לא עושים. ותראה, אם רב אשי כתב את כל הגמרא, כנראה הוא חשב שצריך ללמוד כל הגמרא. ולא 10 דפים מכל מסכת. אז למה אתה לא לומד כל הגמרא? כי אתה לא יכול. איך קורה? כך אומרים ביידיש, I'm doing the best I can. אנחנו עושים כמצב מיטב יכולתנו. מה אתה רוצה? תראה, אנחנו לא יכולים. הכוח שלנו מוגבל. צריך לקבל את זה בענווה. אבל אתה רואה, שלומדים בישיבות כמו שלומדים, ובסוף יוצאים תלמידי חכמים, וגם יודעים גמרא, וגם יודעים הלכה, וגם יודעים תנא, בסדר. אנחנו לא יכולים, אנחנו אנוסים. אם, בקושי אנחנו מצליחים ללמוד גמרא. קשה לנו להתרכז. ויש אברך, הוא גם צריך לעבוד לפרנסתו. וגם הוא צריך לטפל בילדים. מה אתה רוצה? כמו הסיפור שמספר על האברכית שאמרה לאברך למחרת החתונה, מוישה, תלמד תורה, אני אטפל בכל. רק תלמד, והוא לומד. 4 בבוקר הולך לבית המדרש, 1 בלילה חוזר הביתה לישון, ככה. יום אחד, טוק טוק בחלון, מוישה, כן. הבת שלנו בת 19. עבר מהר זמן. היא מתחתנת היום. מזל טוב. בוא, החתונה עוד 15 דקות, בוא מוישה. הבאתי לך מעיל חדש לחתונה. הוא רוצה ללבוש למעיל, נתקעת לו היד בשרוול. צר גידול בנים. אבל היום זה לא ככה. זה לוקח הרבה זמן לטפל בילדים, וצריך להיות עם אשתו, וצריך לעבוד, וגם כוח הריכוז ירד. אנשים קשה להם להתרכז. אחד הסביר לי, אני אשלח דברים לתלמידי ישיבות שהם בצבא, הם יכולים להתרכז, הוא עשה מחקר. מה? 7 שורות. יותר מ7 שורות הוא לא יכול להתרכז. 20 שורות, לא, הוא לא יכול להתרכז. אנשים לא יכולים להתרכז. אני אומר דבר תורה, אחרי שגמרתי דבר תורה, אני שואל את האנשים, מה אמרתי? רובם לא זוכרים כלום. פעם היה בבית אל שבת חתן, חתן בראשית, חתן תורה, שניים, עניין ראשון, עניין שנייה, 4. כל אחד אמר דבר תורה, אמרתי, אני אדגיד דבר תורה, זה מספיק. אז אמרתי, אבל חיבדו אותי, אז אמרתי דבר תורה קצר, על נוח, פרשת נוח. כתוב בספר הזוהר, נוח היה איש נוח. מכל דברי תורה שאמרתי בחיים, זה היחיד שהם זוכים.
כי כוח הריכוז הצליח להחזיק מעמד. אז אנחנו, מה שאנחנו, ואנחנו עושים כמיטב יכולתנו, ברוך השם, אנחנו מצליחים. בוודאי שהמלבים נכתב כדי שנלמד אותו. הרבה דברים, כל הספרים שיש פה כבר קראת? לא. אתה לא יוצא מהישיבה? היום, את זה כמו כזה. לפעמים צריך להיות ענב קצת, קצת, כזית, נו. גם, כן. נכון, אבל מה אפשר לעשות? טוב, בסדר. 16 דקות. מסע ומתן קואליציוני. 16. מה נעשה? תראה, פעם ראשונה מצודות, פעם שנייה רש"י, פעם שישית רד"ק, פעם רביעית רלב"ג. בסדר, כל פעם עוד. ופעם אחת מלבים, לא כל המלבים, עשירית מלבים. בסדר, כל פעם עוד סיבוב, עוד סיבוב. כן, שאלה אחרונה. אולי בגלל הדעות שמפוזרות היום בתנ"ך, אולי זה אתה צודק, אבל זה מחלוקת איך לוחמים נגד הדעות המקולקלות. כתוב, הווה שקול ללמוד תורה, ודע מה שתשיב. אז יש שמסבירים, צריך להיות שקול ללמוד תורה. אבל מלבד זאת, צריך להקדיש קצת זמן, כל יום, לדעת מה שתשיב. אבל יש אומרים לא. אם אתה תהיה שקול ללמוד תורה, אתה תדע מה להשיב. ככה רבינו רב ציודה מסביר. אתה לא צריך ללמוד להשיב על דעות רעות. אתה תלמד כמו שצריך, תורה, משנה, גמרא, ממילא תדע מה להשיב. והתשובה העיקרית שמשיבים זה ספר עדר יקר. כלומר, שאנשים ירא שמיים הם אנשים טובים ומוסריים, הם אנשים עילאיים, זה התשובה. זה התשובה שמרסקת את כל הקושיות שבעולם. זה מה שכתוב בספר עדר יקר. איך קוראים לזה? שורה תחתונה. איזה מין צמח צומח מזה? טוב, הרב אריק יסביר כמה מילים.